כל מרצה במכללה להוראה כדאי שיגיע לפה כדי להתמחות במחקר. התמחות מחקר והערכה כוללת שלושה רכיבים שיחד הם הרכב מנצח. אחד זה מרצים, אורחים שמגיעים להתמחות, כל אחד המומחה בתחומו בארץ. כל אחד שמגיע יכול לקבל הנחיה אישית על המחקרים שלו בכל שלב שהוא נמצא. יש כאן הזדמנות לשיתופי פעולה בין חוקרים שיכולים למשל לעשות מחקר השוואתי בין ערבים ליהודים, דתיים לשאינם דתיים, ויוצרים קשרים בין חוקרים. כל אחד מאיתנו צריך לחקור ולכתוב ולפרסם, ופה יש הזדמנות לעשות את זה יחד עם אנשים אחרים, יחד עם ליווי של אנשים שעוסקים במתודולוגיות, וזה מקום שאפשר לקבל את התמיכה ולא להיות לבד.